בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, דף היום היא בתלמוד עשר ספירות בחלק י' ד'. ואנחנו נמצאים בשיעור מספר 49, עמודים אלף תף קוף פי תת, אלף תף קוף צדי, אנחנו נמצאים בעוד קוף נון ד', נקרא למעלה. אור פנימי יש לנו, רק לעוד קוף נון ו', אז אנחנו נקרא מקוף, עד קוף נון ו', ואז נקרא למטה. ונבהר עתה עניין הקשר של תפילה של ראש, מה עניינה? תפילה הכוונה תפילין. כבר הודעתיך עניין יעקב שנשא רחל ולאה. והוא מבחינת זעיר אנפין. מה שמספר על יעקב, יש לו שורש. כשמדבר איתנו על יעקב, הוא מדבר איתנו מאיזושהי מדרגה, שמצביע על מדרגה יותר פנימית שנקראת זעיר אנפין. שיש לו שתי נשים, לאה ורחל. זו למעלה, הכוונה ללאה, מחזה הוא למעלה, וזו רחל למטה. כי רחל מתחלת מן החזה שבו הוא למטה, ולאה מתחלת מאחורי הדעת שבו, דהיינו בראש, עד החזה שבו. אז שם עומדות הנקבות, כלפי זעיר אנפין, והוא יש לו את שתי הנקבות הללו. למדנו שלאה היא בחינת חסדים מכוסים, ורחל היא חסדים מגולים, עוד קופנון ה. וזה, והנה עניין זר, העליונה נקראת לאה, היא בחינת הקשר של תפילין של ראש, קשר באחורי הראש. ותם הצילותה שם, למה היא דווקא שם, למה היא לא בפנים? וכמו שנתבהר לעיל, כי המוחין דזעיר אנפין ירדו מלובשים בתוך נהי דאמא, הכוונה היא בלבושי מוחין דאמא, תוך שלושה חללי גלגלתא דזעיר אנפין. אז מה? עוד קופנון ואבין, אין ספק, כי המלכות דאמא שהיא למטה מן היסוד דאמא, גם היא ירדה ונכנסה לתוכו. והיא שם, המלכות, כמו שמחוברת בלבוש הזה שנקרא יסוד, שהלמד שיש שלושה לבושים. איזה שלושה לבושים? נצח, עוד ויסוד. כנגד, את מה הם מלבישים? את חוכמה, בינה ודעת. אז אם המלכות היא נמצאת בתחתית היסוד, אז היא גם נמצאת בתחתית הדעת. והנה אין ספק, כי המלכות דאמא, שהיא למטה מן היסוד דאמא, גם היא ירדה ונכנסה לתוכו. והיא שם דבוקה ומחוברת בדעת דזעיר אנפין. אבל אינה בכלל המוחין שלו. למה? כי לא, עדיין לא מבחינת הדעת. היא לא במוחין שלו, אחר כך היא תינתן לה נוקבה. עוד קופלון וב באור פנימי. המלכות דאמא שהיא למטה מן היסוד דאמא, גם היא ירדה ונכנסה לתוכו. והיא שם דבוקה ומחוברת בדעת דזעיר אנפין, אבל אינה בכלל המוחין שלו. מפרש, כך כתוב למעלה ומפרש לנו בעל הסולם. כבר ביאר זה הרב לעיל, בדף אלף תף קופלה מדי, באותה עיני והעין וב. מה הסביר שם? שכמו שיש מיין דוכרין, דהיינו האור, ומיין נוקבין, דהיינו הביקוש, בזכר ובנקבה, כן יש מיין דוכין ומיין נוקבין, גם בזכר מצד עצמו. זאת אומרת, גם בזכר יש צד הזכר שבזכר, וצד הנקבה שבזכר. אין שם. ונתבהר שם באור פנימי, שהמיין דוכרין הוא בחינת יפרת, יתרא דחסד, והוא בחינת יוסף. והמן הוא בחינת יתרא דגבורה, שהוא בחינת בנימין. אז מה אומר? יש לנו זכר ונקבה. בזכר עצמו יש את הזכר של הזכר והנקבה של הזכר. איך הם נקראים? כמו אור ישר ואור חוזר, בראש. כי כל הראש הוא זכר, וכל הגוף היא צד נקבה. אבל גם בזכר עצמו יש צד הזכר וצד הנקבה שלו. צד הזכר נקרא כנגד אור ישר שבו, שזה מבחינת יוסף. וכנגד האור חוזר שבו זה מבחינת בנימין, שהוא צד הנקבה שבו זכר. ועל כן,
גם כאן, בזירנפין, יש להבחין מבחינת איתרא דגבורה. מי זה איתרא דגבורה? הנקבה שבזכר. הכלולה ביסוד דאמא עצמו. למה ביסוד דאמא? כי יסוד דאמא הוא מקום המסכים בלבושי מוכין שאמא נותנת לזירנפין. אז הוא היסוד, הוא בחינת איתרא דגבורה, כלולה בזכר עצמו, רוצה לומר, לבוש המוכין שכלולה בו. מלבד זה, חוץ מאשר הזכר והנקבה שבזכר, יש להבחין בחינת הנקבה עצמה אשר שם בא המוכין. כי איתרא דגבורה היא בחינת הנקבה, כנזכר לעיל בדיבור הסמוך, אלא שהיא כלולה גם ביסוד. רק רגע. אלא שהיא כלולה גם ביסוד, דהיינו בתחתית היסוד, שליש תחתון, שכן מזדווג מקודם הזכר, על איתרא דגבורה כלולה ביסוד שלו עצמו. זאת אומרת, קודם כל, הוא עושה את הזיווג בתוך עצמו. אחר כך הוא מבטא את זה גם עם איתרא דגבורה המיוחדת שבחינת הנקבה. כמובן, צריך לנסר אותה, היא צריכה לצאת ממנו, היא צריכה להיות עצמאית וכן הלאה. כמו שנדבר לעיל בדברי הרב בעניין יוסף ובנימין באורך. אז מה הוא אמר עד כאן? יש לזכר עצמו זכר ונקבה, ויש את הנקבה שמחוץ לו. בהתחלה הוא עושה את הזיווג בתוך עצמו, זכר ונקבה שלו, ואחר כך עם הנקבה שמחוץ לו. בבקשה. מה זה המושג שמשתמש פה איתרא? כאילו, מאיפה זה מגיע איתרא עכשיו? מה זה מילה איתרא? לא, מה זה, מאיפה פתאום מגיע המושג איתרא? מהבית איתרין שהיו למסך של זירנפין בצמצום בית. שמקרים בית איתרין כי הזיווג שלהם הוא על בחינת הדעת, והמלכות שנמצאת מבחינת הדעת המזווג נקרא בית איתרין. איתרא דגבורה ואיתרא דחסד ואיתרא דגבורה. כי הם משמשים כמו כתר לעליון. וזה המרוקה. המלכות דאמא, שהוא למטה מיסוד אמא, גם היא נכנסה בו. דיינו, מבחינת איתרא דגבורה האמיתית. מה זה האמיתית? הנבדלת, נקבה ממש, ולא נקבה שבזכר. שהיא מבחינת הנקבה עצמה נקראת בשם מלכות. הנה גם היא נכנסה בו. אמא נהי דאמא. ועל כן מרמז עליה שהיא למטה מן היסוד, כלומר. לא אותה איתרא דגבורה הכלולה ביסוד, אלא איתרא דגבורה אמיתית הנחשבת לבחינה נפרדת מן היסוד, והיא למטה מיסוד. וזה שכותב, והיא שם, דבוקה בדעת דזירנפין. אבל אינה בכלל המוכין שלו, דהיינו. שמתחילה נעשה זיווג בבחינת איתרא דגבורה כלולה בזכר עצמו, והיא איתרא דגבורה של המוכין דזירנפין. אבל על איתרא דגבורה האמיתית שבחינת הנוקבה שלו, שומד בנפרד, נעשה זיווג אחר כך. קודם בזכר מצד עצמו, אחר כך נותן לנקבה. דומה קצת למה שלמדנו במקום יותר שורשי, כמו זיווג דהתלבשות, ואחר כך זיווג דהאוויות. שדלת דהתלבשות, למשל בדלת ג' בפרצופה, עושה קודם זיווג על דלת דהתלבשות, שהוא מבחינת הזכר, קודם מחשבה מופשטת, ואחר כך מביא את המחשבה המופשטת הזאת, עם הכוח שניתן לי בזכר, לעשות את הזיווג עם בחינת הרשימה דהאוויות, כדי להתפשט לגוף. ואז הזיווג הוא עם הנקבה ממש. וזה שאומר שמלכות זו היא בחינת נוקבה עליונה דזירנפין, דהיינו כמבואר.
שהיא בחינת יתרה דגבורה אמיתית, אני חושבת לנו כבר דזירמפן, ולא בחינת יתרה דגבורה, דבחינת עצמו. אז מה הוא מספר לנו? הוא אומר, יש זכר, ויש נקבה. יש למשה מוכין, שנקראים נצח, הוד ויסוד. אלה נקראים למשה מוכין דאימה של בינה שניתנים לזעיר אנפין. זעיר אנפין יש לו מוכין. המוכין של זעיר אנפין זה צד האור שלו. איך הוא מקבל את המוכין? יש לו מוכין, מה נקראים? חוכמה, בינה ודעת, שהם כמובן נמצאים בתוך לבושי מוכין של נצח, הוד ויסוד. בתוך נצחות ויסוד שהם לבושי המוחין, נמצאים המוחין של זעיר אנפין, שהם חוכמה, בינה ודעת. המוחין האלה, מוחין עם לבושי מוחין. הוא מספר לנו שבתחתית היסוד יש מלכות. והמלכות הזאת ניתנת גם בתחתית הדעת, שגם פה יש, בתחתית היסוד הזאת יש את בחינת המלכות. אז הוא אומר, בהתחלה זעיר אנפין עושה זיווג בתוך עצמו עם המלכות שבגופו. ולאחר מכן המלכות הזאת יוצאת למקום נפרד. וזעיר אנפין עושה זיווג איתה. זה הזיווג השני. הזיווג הראשון הוא עם מלכות שבתוכו. אז בהתחלה הוא עושה זיווג עם מלכות שבתוכו, ולאחר מכן הוא עושה זיווג עם מלכות שנפרדת ממנו לפרצוף עצמאי. המלכות הזאת, למדנו שיש שתי מלכויות, לזעיר אנפין. שלזעיר אנפין יש מלכות מצד עד מקום החזה יש לו נקבה שנקראת לאה, ומחזה ולמטה יש נקבה שנקראת רחל. אלה שתי הנקבות. בהתחלה הנקבות האלה נמצאים בגופו של זעיר אנפין, זאת אומרת שהן מסונפות אליו, ואחר כך הן נפרדות ממנו ועושה עליהן זיווג בנפרד. במצב הקטנות, הן מסונפות לו, הן עוד לא קיימות כדבר עצמאי, אחר מכן בגדלות, הן נפרדות ממנו, ואת התהליך, איך הן נפרדות, זה צריכים ללמוד בסוד הנסירה, שלאה יש לה איזושהי עצמות גם בלי נסירה, השם נסירה אל לאה הוא שם מושאל רק, אין באמת נסירה בלאה, כי יש לה גוף מצד עצמה, אחורה עם דאבבים, אבל רחל היא נובעת ממש מהמלכות שבגופו של זעיר אנפין, שהיא רושת את המקום של התעני שלו מחזה ולמטה. דווקא עכשיו, לקראת ראש השנה נוכל ללמוד את זה גם, את כל שורש הנסירה בדרוש השופר, נוכל ללמוד את זה שם יותר בשתי הצורות של הלמידה הזאת. מביא את זה מחלק תתווה שם. אז זה מה שלמדנו עד עכשיו באות הזאת, שני דברים עיקריים, לזעיר אנפין בית נקבות, ונושא שני שלמדנו עד עכשיו זה שבהתחלה עושה זיווג על נקבה שבגופו, ולאחר מכן על נקבה שמחוצה לו. אלה שני הדברים שלמדנו עד כה, אנחנו עוברים לעוד קופנות את. והעניין, סליחה, לא למדנו את אותיות, קופנות ז' וקופנות ח', נלמד אותם קודם למעלה. גם ידעת, כי כל אור שבעולם
יש לו בחינת אור חוזר. ואם כן, זה האור שבלט במצח, ויצא בסוד תפילה של ראש. מוכרח שיהיה לו אור חוזר דרך אחוריו, שהוא בעורף. ששם עומדות, אלו קוצי דסארה דרך אנפין. ומקים ומהירים שם. למה? כי איך יהיה אור חוזר? כי מכוחם יצא אור של תפילין של ראש, ואתה יש לו אור חוזר שם, כופנו חד, ונמצא. כי אור, ארבע פרשיות, תפילין של ראש, חזר ונכנס לפנים, לאן בפנים? בשלושה מוחין הפנימיים. ובלטו אורן לחוץ דרך אחור במקום העורף. ונעשה האור ההוא מבחינת קשר של תפילין של ראש, מצורת דלת, שיסוד דלת דאחד. שזה רק מבחינת האור שיצא לחוץ דרך האחור. עוד לא הסביר ממש מה זה. מסביר בקופנונטט. והעניין הוא. כי בהיכנס אור החוזר אל תוך המוחין הפנימיים, אז יראו ארבע אורות אלו שם בפנים. איזה ארבע אורות? הוא יסביר. ונתלבשו באותה דלת שהיא המלכות דאמא. ולכן נקראת דלת. כנגד ארבע אורות אלו המתלבשים בה. ואז נוקב הערתם לחוץ בעורף, אותה הערה שניתנה למלכות שבגופו של הזעיר אנפין, ונעשה שמה אותו הקשר של תפילה של ראש. ושם התגלית מבחינת אותה המלכות דימה, ובתוכה למלובשים ארבע אורות כנזכר של ארבעה מוחים. אני אקרא גם את קוף סמך. ולפי שאין שם רק מציאות אותה המלכות לבד, שם הכוונה היא בבחינת העורף, לכן אין הקשר ההוא אלא בחינת אור אחד לבד, ואין שם שום פרשה וכתיבה כלל. למה? כפי שהפרשיות הן בסוד המוחין, הפנימיים, והאור הוא בסוד המלכות, והרי יש שם רק ביטוי למלכות. והואין, ואין שם מוחין ממש. לא יש שם, כמובן אין שם, אלא בחינת, רק בחינת אור בלבד. יש שם רק בחינת אור בלבד, ולא פרשיות. קוף סמך א', בסוגריים כותב, ונמצא לעניות דעתי, כותב רבי חיים ויטל, בזה, הוא כי זה הקשר, הוא מקיף דמוכין דלאה ואינו לעצמה. הוא כדמיון תפילה של יד, שהוא מקיף דמוכין דרחל. וזה מוכרח לה, אני יודעתי. שימו לב כמה צניעות וזהירות יש בענק שבענקים הזה, רבי חיים ויטל. הוא לא שמע את זה מהארי, אז הוא כותב שזה לה, אני יודעתו. מפה אפשר להסיק שהדברים האחרים שכתב היו ממש מפי הארי הקדוש. כמו שביארתי לקמן בתפילה, של יד שיוצאת מהקעת קוצה דסארה דיבור דזעיר אנפין, שהם דלת הציציות, וכן יש ארבע ציציות דנימין דמוכין, דניקה מקים בראש לאה, ומוציאין באור מקיף דמוכין וסוד קשר. כמו שכותב בדרוש הציציות, בעניין נימין די נקרא שנמשכן על רשת דלאה, כל זה מרבי חיים ויטל זל. הוא לא מסביר את זה למטה, אז אנחנו לא מתעסקים בזה. אבל הביא את זה בעל הסולם, אם הביא את זה כנראה שצריך ללמוד מזה. אבל ללמוד יותר מתקדם ולא ללמוד שלנו כאן, אחרת לא הביא את זה בסוגרן ונותן על זה פירוש. יש מה ללמוד מזה, אבל לא כרגע. אז בואו נראה קופנונטט, באור פנימי. רק אני רואה שיש פה שאלות. שאלה.
עד עכשיו ראינו שלכל זכר הייתה נקבה אחת. אבא ואמא, זירנפין ונוקו וכו'. מדוע לזירנפין יש שתי נקבות? מדוע נקבה אחת יכולה למלא את התפקיד הזה? א', אנחנו ראינו גם שלבינה התחלקה לשתיים. לאבא ואמא ויסוד. אז יש שם שתי נקבות, בינה ותבונה. אבל באמת היה גם בית זכרים. אבא וישראל סבא. אבל פה מה שאנחנו רואים, שיש לזכר אחד בית נקבות. זאת אומרת, המדרגה אמנם התחלקה לשתיים, אבל אנחנו רואים שלזכר אחד בית נקבות. התשובה היא כי יעקב הוא קו אמצעי. והוא צריך להכיל גם את התיקון של אברהם וגם את התיקון של יצחק. ולכן צריך שתי נקבות. אחד כנגד התיקון של אברהם, שהיא מבחינת לאה, ואחד כנגד התיקון של יצחק, שהיא מבחינת רחל. ולכן הוא צריך לעשות את בית העבודות הללו יחד. מדוע נקבה אחת לא יכולה למלא את התפקיד של שניהם? מכיוון שזה שתי סוגי עבודות שהם שונים במהות. ועולם הצילות התחלק באופן הזה שדווקא תהיה החלוקה הזאת. של בהתחלה יראה ואחר כך אהבה. כדי שיהיה שתי עבודות נפרדות לגמרי. כי אם לא היינו מפרדים קודם כל את היראה מהאהבה, אז היינו עושים את הכל יחד ולא היינו יודעים לעשות את זה יחד. זה קצת דומה למה שראש השנה התחלק לנו ליומיים. אנחנו לא, אין לנו את הכוח לעשות את הזיווג על פנימיות וחיצוניות בבת אחת, לכן חלקו לנו את העבודה לשניים. בהתחלה יהיה בחינת פנימיות, ולאחר מכן נוכל לצרף גם את החיצוניות שתירש את אותה נקודה פנימית שזכינו בה. אבל העבודה צריכה להיות קודם פנימית, ולכן קודם כל צריך להיות את הזיווג של תורת הנסתר, שהיא בחינת לאה, רק אחר כך התורה המגולה. כפי שכתב הגר"א, גאון מווילנה, שאי אפשר להבין שום דבר בחיצוניות לפני שמבינים את זה בפנימיות. אוקיי, אז נעבור לעוד קנ"ט, אור פנימי. בהיכנס אור חוזר לתוך המוחין הפנימי, מאירו ד' אורות אלו בפנים, ונתלבשו באותה ד' שהיא המלכות וכו'. ואז נוקב הערתם לחוץ בעורף וכו', פירוש. כי זה דומה לגמרי לזיווג של היסוד המוחין. אם החוכמה מבינה שבמקיף העליון, שעל גבי נעיד האבבים, שעל ידי הקעתם זה בזה יצאו דלת המוחין, זה תפילין. מה למדנו שקרה שם? כאשר הגיע המקיף העליון והוא בא להיכנס למדרגה שהוא כולו חסדים, הוא פגש במוחין הפנימיים דלמד הצלם. והייתה ביניהם מכה, כי הם שונים בטבעם. ואז מהכה הזאת יצא מבחינת מקיף נוסף שהוא המקיף השישי. מקיף השלישי שהוא הבחינה השישית באותה מדרגה. והוא נקרא התפילין. צריך ללמוד את זה שם. אז זה דלת המוחין לתפילין. אלא הפרש ששם נעשה זיווג על יסוד הדמוחין עם מקיף העליון של למעלה מזירנפין. וכאן נעשה זיווג במקיף לתפילין שעל גבי המצח דזירנפין. שם על יסוד דמוחין, ופה נעשה זיווג במקיף לתפילין. מה זה במקיף לתפילין? במדרגה השישית, מה זה היסוד המוחין? המדרגה החמישית. סליחה, יסוד המוחין עם מקיף העליון. שלמעלה מזירנפין. בואו נעשה על ידי המקיף של זירנפין עצמו. אז לא עם המקיף של המדרגה של העליון, שבא להיות מקיף על זירנפין, אלא של זירנפין עצמו. כי הנוקבה אינה מקבלת רק במוחין של זכר. ועל כן גם כאן, על ידי קבלת הערת הקוצה דסארה, קיבלה המלכות כוח לבקוע המצח ולצאת לחוץ, לזיווג עם האור חוזר שלה. לזווג עם האור חוזר שלה את חוכמה בינה של המקיף את התפילין. כמו שהיסוד קיבל כוח,
שחלק ממנו יצא החוצה ועל זה הוא עשה זיווג עם המקיף. אותו דבר קיבלה המלכות. ואז נכנסה הערתה מתוך המוחין הפנימיים. ודלת המוחין החומה בין החסד לגבורה שנתגלו אתה מחדש, תוך המוחין הפנימיים שייכים לנו כבר. למה? כי אלה נעשה זוויג. מה שהתחתון גורם לעליון, גם התחתון מקבל. שהיא מלכות הנעל. ועל כן מוחין אלו, גם הם בוקעים את העורף ויוצאים לחוץ. כי משום הערתה, הערת העסקה, אינם יכולים להיות בפנים. מדוע? כי הם חוכמה. ובפנים יש חסדים שמקים בהם. ויותר מזה, אם הם שייכים לגרד החוכמה, אז העסקה, הטבעת, לא מאפשרת להם להיכנס. כי באמת הטבעת מייצגת את מבחינת החסדים. כי נזכר לעיל בזיווג של יסוד ומוחין. והם נעשים סוד קשר של תפילין. שום בחינת דלת מוחין מקיפים. על מקום העורף. כמו המקיפים על המצח. אז מה ההבדל ביניהם בכל זאת? אין הדלת מקיפים של הזכר, שהוא עזיר אנפין. הם מבחינת תפארת בעיקר, כאן נזכר להם. שחור מבין הדור ישר בולטים במצח דאבבימה. ועל כן ממקומם על המצח. דיין מבחינת פנים. שהם באים מהזיווג מבחינת הזכר, מבחינת התפארת. מה שאין כן לנו כבר שאין לה, אלא מבחינת איתרא דגבורא משורשה עצמה, בלי איתרא דחסד, רק סוד של ההכאה. שהם מבחינת המסכים, המסכים זה זיווג דיסודות, לא כמו תפילין של ראש, הוא ביחס לקשר של תפילין, של מבחינת תפארת שנושא להערת חוכמה, אלא של היסודות של צר וקצר. על כן מקים בעורף, עזיר האפין. כי הם בחילת אחוריים ולא פנים. ומזה הטעם אין בא, בא בקשר של תפילין של ראש, המבטא את המלכות שבגופו, אלא בחילת אור בלבד. ואין בא שום פרשה, שמשיקה מבחינתה היא רק איתרא דגבורא לבד, שמבחינת אור חוזר, ואין בא אור ישר. זאת אומרת שהזיווג, הזיווג שנעשה במדרגה, יש זיווג של זכר וזיווג של צד הנקבה שבזכר. אז זה שני מיני זיווגים. מצד המוחין של רק צד הנקבה שבזכר, אז המוחין שלה זה רק מוחין של התמסרות, מוחין של הכאה, מוחין של ויתור על המוחין העצמיים, מוחין של ויתור, והמוחין האלה הם מופיעים בדלת של התפילין של ראש באחורי הראש. אבל במוחין של זירנפין, של הזכר, יש גם תובנות, יש מוחין, יש הערה, ששם יכול האור להאיר בבחינת הזכר. לכן מבחינת הנקבה די זכר בהתחלה, היא רק מבחינת ההתמסרות הזאת. ולכן זה שונה התפילין של ראש, שזה מבחינת המוחין דה זכר שבזכר, והאחוריים דה ראש הוא המוחין, אבל מוחין של מבחינת האחוריים. למה זה דומה? אם נסתכל על זיווג דה הקה, למשל בצמצום א', אז יש לנו את האור שמתלבש בגוף עד הטבור, אבל יש גם אור של דבקות שמתבור בלמטה. שהאור הזה שהוא רק אור חוזר, אז הערה גדולה מאוד, הערה הזאת היא נקראת אור נקבה, זה אור של דבקות. לכן הבחינה הזאת היא של אחורי הראש שמתפשט לגוף, זה אור גדול מאוד. ועל האור הזה גם צריך לשים לב שזה האור של תפילין של אחורי הראש. נעשה סיכום. הסיכום לשיעור מספר 49, בחלק י' ד' אז היום למדנו
בעיקר על הזיווג של הזירה, הפין ועל הדעת שלו. בשיעור הקודם אנחנו הבדלנו בין דעת הנקבה לדעת של הזכר. ואמרנו שדעת שדזירנט בין שבו הגוף עולה לראש לבקש דעת, בעוד שבנקבה הדבר הוא לא כך. אלא הדעת שלה לא לראש למחשבה מופשטת, אלא המחשבה נשארת רק עם מחשבה גופנית. ולכן היא צריכה להסתמך על הזכר. וזה מכיוון שזירנפין הוא העיקר שעולה לאבא ואמא כדי לבקש את אור החוכמה, הוא הנושא להארת חוכמה. בעוד שהנקבה משמשת רק מבחינת אור חוזר בלבד לזירנפין. וההבחנה הזאת היא, היה עוד טעם, אבל די לנו בטעם הזה. ההבחנה הזאת היא מספיקה לנו כדי להבין, או דרך זה הוא רוצה להסביר לנו את התפילין של ראש, בעיקר את התפילין של האות ד' באחורי הראש. אז הוא בהתחלה מספר לנו שלזירנפין עצמו ישנן בית נקבות. איזה בית נקבות? יש את הנקבה שנקראת לאה עד החזה, ונקבה שנקראת רחל מחזה ולמטה. בית הנקבות האלו הם הקשר של תפילין, זאת לאה. אבל צריכים להבין, יש את הנקבה שעומדת בנפרד מהזירנפין, ויש נקבה שנמצאת בתוך הזירנפין, כמו לאדם. יכול להיות לאדם נקבה שהיא ליבו שלו עצמו, יש לו נקבה של בחינת העליון ממנו. אז הנקבה זה כמו צד הנקבה שבזכר, זה כמו שלמדנו על יוסף ובנימין, שיוסף הוא צד הזכר, אור ישר, והנקבה היא רק בחינת אור חוזר. וחוץ מזה יש גם את הנקבה שמלכות שנפרדה ממנו. אז את הנקבות האלה מצד, עוד לא לומדים אותם ממש, אבל את הנפרדות, אבל כל זה בא כדי להסביר מה זה תפילין של ראש. ואומר לנו שלמדנו שהתפילין של ראש הם זיווג שנעשה במוחין הפנימיים, וכשרואים שאי אפשר לקבל במוחין הפנימיים את האור, אז יוצא החוצה כוח של המסך, הוא עושה זיווג במקיפים. והזיווג הזה במקיפים הוא מאפשר שיהיה לנו מקיפים כאלה שמאירים לנו מוחין, שהם מייצרים איזושהי שאיפה לקבל את המוחין האלה בפנימיות. המקיפים האלה נקראים הזיווג של הזכר עצמו במקיפים. הזיווג של הזכר עצמו במקיפים זה כמו אור ישר, וזה התפילין של ראש. ולכן יש שם פרשיות, כי יש שם הערה ממש. אבל יש שם גם נקבה, וגם הנקבה עושה שם זיווג. כשהנקבה עושה זיווג, אז נקבה שבזכר עדיין, עושה זיווג לה, אין פרשיות, יש לה זיווג של נקבה, זה רק זיווג של אור חוזר. אבל זה זיווג גם קדוש, כי זה זיווג של התמסרות. היא אומנם לא מקבלת את ההבנה העצמית, אבל היא רק מתמסרת והולכת אחרי הזכר. אבל ביותר הולכת אחרי הזכר, היא מקבלת אור של דבקות, שנקרא אור חוזר. לכן לא נראה בפרשיות, אבל כן נראה בהערה. והיא הקשר של תפילין שבעורף, שזה רק קשר, רק אור, שזה רק מלכות, אבל אין שם פרשיות. והיות ואין שם פרשיות, אז אנחנו אומרים שזה רק תפילין, רק הזיווג של צד הנקבה של לאה. מאיר פה ככה, רבי חיים ויטל כותב לעניות דעתי, וכותב שזה רק מקיפים דלאה ולא לאה ממש. וזה צריך ללמוד בנפרד, אבל לפחות הבנו
את הרעיון. מה זה נקרא? קשר של תפילין של ראש. כמובן שאחרי הקשר הזה של התפילין נצטרך ללמוד גם מה זה התפילין של יד. כי הרי למדנו שהתפילין האלה, עם הרצועות שלהם, שהן נצחות, הם משפיעים גם על התפילין של יד, שאל זה עוד לא למדנו. אם כך למדנו היום על התפילין של ראש, שהתפילין של ראש הם נובעים מבית הבחינות הללו. איזה בית בחינות? מזיווג, תפילין של ראש, מקדימה, עם המוחין, זה מצד הזכר, זיווג דה זכר, וזיווג דה נקבה, שזה זיווג רק הלא חוזר, זה יהיה בחינת הקשר של תפילין של ראש. שכמובן יש בזה אור גדול גם בתפילין של ראש. נסכם בנקודות. סיכום בנקודות לחלק י' ד' עמודים 1000 תו קוף פי ת' קוף צדיק שור מספר 49 נקודה ראשונה כאשר זעיר אנפין מקבל את המוחין שלו מהעליון מקבל אותם דרך לבושי המוחין הנקראים נהי שבהם מלובשים המוחין שלו הנקראים חוכמה בינה ודעת כאשר בתחתית היסוד ישנה גם את המלכות נקודה הבאה מלכות זו נמצאת המלכות הזיווג שעושה זעיר אנפין הוא מתחלק לשניים זיווג שלו עצמו וזיווג עם הנקבה שיוצאת מחוץ עליו שיהיה בהמשך נקודה הבאה. בזיווג שלו עצמו ישנם גם בית זיווגים. של צד הזכר שבו וצד הנקבה שבו. נקודה הבאה. זיווג של צד הזכר שלו שיוצא לבחינת המקיפים דפנים הם תפילין של ראש, מבחינת דעת הזכר. וזיווג, הבית שלו הוא מצד הנקבה, שהדעת שלה אינה עולה לראש, ואין בה מוחין, אלא רק מבחינת אור חוזר, שהוא אור של התמסרות, והוא תפילין מצד, והוא קשר של תפילין שבאחורי הראש. נקודה הבאה. אנו רואים סימן לכך שאין את בחינת המוחין של הדעת בקשר של תפילין, בכך שאין שם פרשיות, אלא רק מבחינת מלכות, שהיא מבחינת האור. והיא מבחינת לאה. אנו רואים סימן לכך שאין מבחינת המוחין של קשר. אין מבחינת מוחין, לא המוחין. אין מבחינת מוחין. בקשר. בלי של אין מוכין בקשר של תפילין ועל כן אין שם פרשיות שהם סימן למוכין נקודה הבאה
על פי הערה של רבי חיים ויטל, הם רק מקיפים דליה. עד כאן היום, תודה רבה.